טוב, אז זכינו לכבוד גדול. הרב, נרשמי של חנוכה, זה מסתיים החנוכה הזה. ואנחנו רוצים לומר בוקר טוב לרב שלמה משה עמר, הראשון לציון, והרב הראשי של ירושלים. כבוד הרב, בוקר טוב. בוקר טוב לכם ולכל השומעים, השם עליכם, ונשמע בשורות טובות יהיה רצון. אמן, אמן. זכות גדולה, אדוני, וכבוד גדול לשוחח איתך. בוא נדבר על היום הזה, נר שמיני של חנוכה, במיוחד לאור הימים שאנחנו עוברים. יפה, טוב עשיתם ביום הזה, זה חשוב. בכל יום אנחנו מדליקים ואנחנו אומרים, הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. כלומר, נר של שבת משתמשים בו. זה עשוי להאיר ולהשתמש לאורו וליהנות ממנו. נר של חנוכה אין לנו רשות, אסור ליהנות. אז למה הוא עשוי? לראותם. לראות את האור ולזכור את הניסים והנפלאות. כשאנחנו מסתכלים בנרות חנוכה, שואבים מהם קדושה, שואבים עוז ותעצומות, איך שהמכבים מעטים ולא אנשי מלחמה, ויצאו להילחם כדי לא להיכנע למי שבא להכתיב להם דת אחרת, או לעזוב את דתם, והשם עזר להם ומסר גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים, עד שנתן זדים ביד עוסקי תורתך. ואנחנו אומרים את זה כל יום בתפילה, בשלוש פעמים, גם בברכת המזון וגם בהדלקת הנרות. אנחנו רואים אותם, ולא רק את המכבים אנחנו זוכרים. אנחנו זוכרים את חיילי צבא הגנה לישראל, הפרוסים בדרום ובצפון ובכל אתר ואתר, ביבשה, באוויר, בים, בכל מקום, ונכנסים למקומות המסוכנים ביותר. הייתי איתם כמה וכמה פעמים, בכל המלחמות שהיו בעזה, וגם הפעם הייתי הרבה פעמים איתם. יפה מאוד. ויש דבר פלא, רואים בעיניים שלהם שמחה, אפילו שהם יודעים את הסכנה. יודעים ושומעים והם מבינים, אבל הם יודעים שהם הולכים להילחם על הדבר הצודק ביותר בעולם, להציל את עמם ואת מולדתם, ושאין דרך אחרת להתפלל ולהילחם. והם, כשאנחנו רואים את האור של הנרות, אנחנו רואים אותם, רואים איך שהם מלחמים, רואים את השבויים שהשם ישיב אותם בריאים ושלמים ואת כולם, רואים את החולים הפצועים שהשם ירפא אותם, ואנחנו רואים את הגבורה גם על אלה שנפלו על קידוש השם, שהנשמות שלהם עלו תחת כיסא הכבוד, והשם מסתכל בהם ומרחם על עמו ישראל. כבוד הרב. היום, יום השמיני של חנוכה, יש בו דבר מיוחד. הקדמונים אמרו שכל כוחות הטבע שבעולם הם כלולים בשבעה. יש שבעה רקיעים, יש שבעה ימים בשבוע, יש שבעה ימים שמקיפים את העולם, וכחגים שלנו שבעה שבעה, וכן שבעה כוכבי לכת, הכל שבעה. אבל שמיני זה מעל הטבע. חנוכה יש בו שמונה ימים. היום השמיני זה מעל הטבע. בעזרת השם יתברך. אנחנו מתפללים, מי שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה יעשה לנו ניסים ונפלאות. וביום השמיני מעל הטבע, ויתקדש שם שמיים ברבים. יכירו וידעו כל באי עולם, כי אדוני הוא האלוהים. ואפס זולתו, ואין גם אנחנו נכיר ונבין שאין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים, והוא יושיע את החיילים כולם. אל שדי שאמר לעולם הודי, יאמר די להרג של החיילים, יאמר די לפציעות של החיילים, יאמר די לשבי הנורא והמבוזה הזה של הרשעים הארורים האלו, יאמר די לעריצות ולאכזריות של אויבי ישראל. יפה. ויושיע את עמו, ומזה תהיה תשועה עולמית. אמן. אין לי ספק שמהתשועה שלנו תהיה תשועה עולמית,
לכל העולם להינצל מהחבלנים הרעים, השפלים האלה. אמן. אני רוצה, כבוד הרב... כן, בבקשה. קודם כל, כל מילה זהב, באמת, אני רוצה לשאול לגבי אחדות בעם ישראל. אנחנו רואים בימים האלה לא מעט אנשים שמנסים קצת אולי לסדוק את האחדות הזאת. איך שומרים על האחדות ועל הרוח היהודית והרוח הישראלית חזקה ואיתנה? יפה, אני מודה לך על ההערה הזאת, השאלה הזאת. אנחנו צריכים להילחם על האחדות, לפי עניות דעתי, כמו שנלחמים על הביטחון. צריכים כולנו להתאמץ. אלה שמנסים לסדוק צריכים בעדינות, אבל לא לוותר, בעקביות, ונלחם ונהיה אנחנו, כל אחד מאיתנו, אני אומר על עצמי ועל כולנו, נהיה דוגמה ומופת, שגם אלה שפוגעים או מדברים, אמר דוד המלך בתהילים, ואני כחרש לא אשמע, וכאילם לא יפתח פיו. לא נשיב למלחמות של הדיבורים של ההבלים. נמשיך באהבה אמיתית. נדע, נשים למול עינינו כוחה של האחדות. כל הדברים הכי גדולים שעם ישראל היו בזמן האחדות. אפילו קבלת תורה בהר סיני, שבה נהיינו לעם השם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, בזה נתן לנו חיי עולם, לא הייתה עד שנאמר, ויחן שם ישראל נגד הר. 42 מסעות היו במדבר, בסיני, זאת אומרת 42 חניות, ו-42 נסיעות, ויסעו ויחנו, בכולם, בלשון רבים, ויסעו ויחנו. כשהגיעו לסיני כתוב ויחן, לשון יחיד, ויחן שם ישראל נגד ההר, הר סיני, ואמרו חזם הזה, ויחן שהיו כולם כאיש אחד, בלב אחד. אז הופיע עליהם שכינת האל, ואז שמעו כל השם בהדר, כל השם שובר הרזים, שמעו כל השם שמדבר אליהם בחסד וברחמים. גם אנחנו נתאחד, בפרט ביום הזה בשמיני, זה השמיני מתחיל היום בלילה עד לשבת, וזה מתחבר עם השבת, ונעשה חיבור גדול, חיבור של קדושה, חיבור של טהרה, חיבור של אהבת איש את רעהו. יפה. תדעו שבתורה פעמיים כתוב ואהבת, ואהבת את אדוני אלוהיך ואהבת לרעך כמוך. השם השווה את אהבת הרעים לאהבתו יתברך. נאהב אחד את השני, נעזור אחד לשני, נתיידד ונהיה טובים אחד לשני. אמן. בין שום אומה ולשון שיוכלו עלינו. אמן. ובמהרה, בעזרת השם, יבוא משיח. משיח בראשי תיבות, מדליקים שמונת ימי חנוכה. וואו. זה ראשי תיבות משיח. מדהים. ביום השמיני יתגלה המשיח, ויבנה מקדש על מקומו. מדהים. כמו שכתב הרמב״ם בהלכות מלאכים, פרק י' א', שהוא יבנה מקדש על מכונו, יראו עינינו וישמח ליבנו בשובה ונחת, ונהיה שמחים. ואני בטוח שגם כל העולם ישמח בשמחה הזאת, ונשגב השם לבדו ביום ההוא. אמן. בעזרת השם ובישועתו. אמן ואמן. כבוד הרב, זיכית אותנו. חיזקת אותנו. חיזקת וזיכית אותנו והערת אותנו. תודה, תודה רבה לך, הראשון לציון, הרב הראשי של ירושלים. תודה, גם אני התחזקתי מההכוונה שלכם בשאלות היפות. תודה, ברוכים תהיו, ותמשיכו לחזק את עם ישראל. תודה, קטונו, אדוני הרב, קטונו. תודה, תודה, תודה רבה. תהיה בריא.